עכשיו אני שמחה להזמין לכאן את מי שאני חושבת שאפשר לכנותו הרוח החיה להקמת והובלת הפורום הציבורי, מי שאולי הפך כבר לאדריכל של בניית שותפות טובה ומקדמת בין ארגוני החברה האזרחית למשרדי הממשלה. הוא היה שם כמנכ״ל של משרדים ממשלתיים, הוא יודע כמה קשה וחריפה יכולה להיות הבירוקרטיה, ואיזו חשיבות עצומה יש לכוח האזרחי בפתרונה ובעיקר במשב הרוח במפרשים שהיא נותנת למקבלי ההחלטות או לאנשים שיושבים שם במקומות שאפשר לעשות בהם שינוי. אני שמחה להזמין לכאן את יושב ראש קרן נאור, מר שמואל אבואב, שידבר על חשיבות כפרי הנוער והפנימיות במבט לעתיד. בבקשה. אין לי שאלה מתקילה אליך, אז בבקשה. אני המלצתי למירי להגיד את מה שהיא אמרה. חברות וחברים, בוקר טוב לכולם. אני שמח לקדם בברכה אוהדת וחמה את כל באי הכנס המרגש הזה. אני רוצה לדבר בשבחה של האכסניה המופלאה הזו שמקבצת בתוכה בבוקרו של היום הייחודי הזה. גם שרים ומנכ"לים ואנשי משרד ופילנטרופים. ואני רוצה לקדם בברכה אישית וחמה את אבי, שהוא יושב ראש הפורום, אבל הוא איש הרבה מעבר לתארים שהוא נושא. ואני לא אומר את זה מתוך חובת האמירה או מתוך שותפות של נימוסים, אלא מתוך הערכה ועמוקה לאיש שעזב את כל תחומי העיסוק בעסקים, והאיש מוכשר לעשות הרבה עסקים, והוא שם את יעבו ושם את פעמיו ושם את משקלו הסגולי ואת רגישותו הרבה למשימות החברתיות הלאומיות במדינת ישראל, ואני רוצה להודות לך באופן צנוע מעל הבמה הזאת. אני רוצה, אבל בעיקר, להודות לכם המנהלים והמנהלות והנציגים של 200 מוסדות חינוך ורווחה, שאתם ביחד מקיפים את העשייה היומיומית של 30,000 ילדים, ואתם פוגשים אותם, את אלה שהחיים לא האירו להם פנים, את אלה שלא שפר עליהם מזלם וגורלם, את אלה שחוו חוויות קשות בכל מסע חייהם והעבר שלהם לא נשאר מאחור. את אותם ילדים שנתיבי החיים שלהם זה כישלון שרודף כישלון. והמצוקות שלהם זה כמו אבני ריחיים כבדות וקשות מנסו בגיל הכל כך צעיר שבו הם נמצאים. והם לא באים לבדם, הם מביאים איתם את נוף המשפחה שלהם. והאתמול לא נשאר מאחור, גם הוא מגיע איתם. והמשורר שאול טשרניחובסקי בשירו המופלא והמיוחד, האדם הוא אינו אלא תבנית נוף מולדתו, הוא רצה להעביר במילות חדות, במילים מאוד ברורות, מה המשמעות של התבנית, של הנוף, של הסביבה, של האדם. ואנחנו במילים שלנו, עשרות שנים אחרי השיר הזה, נאמר שהאדם והילד הוא תבנית נוף משפחתו, ואת אשר ראתה עינו ואת אשר קרתה אוזנו, אותם הוא יסיים עד יום האחרון. ואתם פוגשים אותם ואתם יודעים שאותם מעשים והתנהגות קשה שהכתה בהם שורש היא לא פרי של זדון ורשעות, היא הרבה פעמים פרי של תוכחה וזעם וחוסר הבנה של הילדים למה הם קורבנות חפים מפשע. ואתם מקבלים אותם בלי שיפוט, בהכלה, באהבה, ברגישות, באמונה גדולה שאפשר לשנות את המצב. אתם כואבים את הכאבים שלהם, אבל אתם גם מקווים את התקווה שלהם.
ולכן בעזרת ידכם האמונה הם שמים פעמיהם אל דרך חדשה. ואותו פנס שהיה שנים רבות מונח מאחורי גבם והאיר כל הזמן את הצללים של העבר, הפנס מתייצב בקדמת הגוף שלהם והוא מאיר את התקווה של העתיד. ויש תקווה בעתיד, ואתם רואים את זה, ואתם יודעים את גודל השינוי שאפשר לעשות, ואתם מתייצבים בקו החזית, אתם נמצאים שם יום יום, שעה שעה. בפניכם הם מסיחים את טענותיהם, ובפניכם הם מתנים את הצרות שלהם, וכל מה שעומה ורוחש וגועש בתוכם מופנה אליכם לא פעם בשפה של תוכחה. והם נותנים דרור לחרצובות לשונם, ולא תמיד השפה הנקוטה על פיהם היא שפה שערבה לאוזן, וכמה קשה לשמוע את הדברים כאילו דברי תוכחה, דברי תוכחה של ילדים חפים מפשע. ואתם הכתבתם על עצמכם את התפקיד המשמעותי ביותר, האציל ביותר, שאנשים יכולים להכתיף על עצמם בחברה הישראלית. ואין שיעור ואין ערך לעבודה החשובה, אולי רק דבר אחד. הגמול הגדול הוא הגמול של ההצלחה. וכשאנחנו פותחים את ספר דברי הימים של כפרי הנוער והפנימיות במדינת ישראל, נפרסת לנגד עינינו יריעה עשירה במעש. סיפור חובר לסיפור, מעשה חובר למעשה, ויחד עשייה אדירה בכל קנה מידה. ואנחנו יודעים אצל כמה מהם הגעתם לכפר הנוער או לפנימיה מבחינתם הוא קו פרשת המים. בין ימי העבר הקשים והמייסרים לבין העתיד, לבין השער שנפתח בפניהם בהגיעם לכפרי הנוער ולפנימיות. ואנחנו פוגשים את הבוגרים שביניהם, אלה שכבר הרימו עוגן והתרחקו מרחק של שנים מהשנים שהם שעו בכפר. ואנחנו רואים עד כמה הם אסירי תודה על הימים ועל התקופה הזו, ועל ההזדמנות האמיתית שהיא פתחה בפניהם. ובעליית הגג של הזיכרונות של אותם ילדים שמורה פינה חמה ומיוחדת לאותה תקופה. האולם הזה מלא באנשים וזה מרשים, אבל הוא בעיקר מלא בעשייה מרשימה של חינוך מופלא ושל רווחה רגישה. האם אנחנו מברכים על העשייה של כפרי הנוער שהיא בבחינת נחלת העבר? לא ולא. ההתחדשות ושחר הנאורים שיש בכפרי הנוער לא מביישת את שנות הסיבה של הכפרים שכבר חובקים כמעט 80 ו-90 שנים. תמונת המצב במדינת ישראל לדאבון ליבנו תייצר כמות גדולה של ילדים שמשוועים למסגרות הללו. במדינת ישראל יש 330 אלף ילדים במצוקה, שהם נמצאים בסביבה פיזית שמסכנת אותם, והם נמצאים בסיכון של חוסר ביטחון וחוסר הגנה, של פגיעה פיזית, של התעללות, של אלימות. ילדים שנמצאים בסכנה של התנהגות מסוכנת, של עבריינות וסמים ואלכוהול וחשש לאובדנות, וילדים בסכנה של התפתחות לא תקינה בבריאות וברווחה, וילדים שנמצאים במצוקת עוני, וכל המחקרים לימדו אותנו שנים על גבי שנים שהעוני הוא מנבא את העתיד. מי שאני היום ירוויח פחות, יהיה יותר מובטל, יהיה פחות משכיל, יחיה פחות שנים, בריאותו תהיה יותר אופפת.
האם חברה יכולה להרשות לעצמה, לתת לשוליים, לאנשים העניים, בעצם המצוקה שבה הם נמצאים, לנבא את העתיד שלהם ולעבור ממעגל של מצוקה בימי הילדות והנעורים למעגל המצוקה בבגרותם. וילדים שבסכנה שהם לא חובשים את ספסל הלימודים, ומי שאיננו בספסל הלימודים שייך לעולם של האתמול. אדם שהוא נבער מדעת, והוא לא מפתח את המיומנות ואת הידע ואת הדעת ואת ההשכלה, הוא שייך לעולם שהוא לא יכול להשתלב בו. ולכן, כשאנחנו מדברים על ילדים במצוקה, זוהי המצוקה, זוהי סביבת חייהם. וחברה שרוצה בקיום שאין עמו בושה, היא לא יכולה להרשות לעצמה מספר כל כך גדול של ילדים. היא לא יכולה להרשות לעצמה להעביר את האחריות למשפחות ולהורים, אבל זה המסלול הטבעי, זה התפקיד של כל משפחה ומשפחה. אנחנו אומרים לא רבתי, המדינה ערבה לכל ילד וילד. ולא פשטנו את רגל בבנק של הסולידריות החברתית של מדינת ישראל. וכל ילד, בעצם לידתו, ביום שהוא רואה אור עולם, הוא זכאי לזכות הטבעית שלו להתחנך, להיות בריא, להיות ברווחה, לחיות חיים של ילדות ונעורים בחברה ששומרת עליו. ובמקום שהמשפחה כשלה, ובמקום שהקהילה איננה יכולה לשלוח את כל זרועות הדאגה שלה, באים הכפרים על הייחוד העצום שיש בהם, על המסגרות המופלאות שמהווים בכל קנה מידה, בארץ ובעולם. כי זו מסגרת של 24 שעות ביממה, שחובקת ושומרת ודואגת ומלטפת ומורה דרך לילדים האלה. ובכפרים ובפנימיות יש להם את הבית ספר שהוא בית ספר שלהם, ויש להם את הפנימייה שהיא התחליף כאשר המשפחה לא נמצאת בצמידות כל כך גדולה, ויש להם את המרכז הטיפולי שיודע לנתב את הנתיבות ואת המסלולים הנכונים לליבותיהם של הילדים, ויש להם את מערך החוגים. וכל איש חינוך מבין שאין דבר מופלא וחשוב ומשמעותי כמו המסגרת הזו. את החסר אי אפשר תמיד להשלים, ושנים שעבדו לא תמיד ניתן להחזיר אותם חזרה, אבל אפשר ליצור מדיניות קצת יותר מאוזנת מהמדיניות שהמדינה מתנהלת בה. זה נכון וזה מושכל, ואולי זה צודק לחדד ולהוביל מדיניות עם הפנים לקהילה. אבל לא כל קהילה מאירה פנים לילדים האלה. יש עשרות אלפי ילדים שבשם המדיניות הזו, שעם הפנים לקהילה שאנחנו משלים את עצמנו, שהקהילה מסוגלת לפרוס את הרשת של הדאגה שלהם, הם נמצאים בסביבה מוגנת. ואנחנו צריכים להחזיר חזרה את המטוטלת למקום מאוזן. לילדים עם המדיניות, עם הפנים לקהילה, אין קמטים בפנים כי הם צעירים מדי, אבל יש להם קמטים בלב. ולכן אנחנו צריכים להביא אותם למסגרות המיוחדות האלו, ולתת להם את מה שהמשפחה והקהילה לא יכולה לתת. ובמקום שאפשר לתת להם שיתנו, אבל את כל האחרים צריך לאסוף ולהביא, ולא לעשות חשבון כלכלי ולא חשבון של מכסות, כי בסוף אין ערך כלכלי, אין ערך חברתי, אין ערך מרומם יותר מאשר לפתוח שערי הצלחה בפני ילדים שנשארים מאחור. כי כאשר נשארים מאחור, השוליים האלה הם לא נשארים אדישים. שוליים גדולים הם שוליים זועמים, מתוסכלים, מקנאים, פורמים את היציבות של החברה, לא יכולים להזדהות עם הערכים ועם הנורמות ועם התרבות שאנחנו רוצים להשית בחברה. ואתם יודעים, לפני 80 שנה, המשורר הלאומי הווירטואוז, נתן אלתרמן, כתב את השיר ילדי ההפקר.
והוא בשעות השמורת הבוקר הראשונה, שזה היה מנהגו לשוב הביתה, הוא אומר, בין 3 ובין 4 בוערים פנסים. אין מקום שנוכל בו את ראשינו לשים. אין בני בליעל אנחנו, אבל למי זה אכפת? בעולם בשבילנו אין אף אמא אחת, והוא מזהיר מפניהם. היום אנחנו נועצים בהם עיניים, מחר ננעץ סכינים. והוא מזהיר, עוד מחננו יערב, עוד יבואו לילות, ובסמטאות אפלות יהיו מעשים קשים. ולכן אנחנו צריכים להבין שיש לנו עניין חברתי ועניין חינוכי להביא את הילדים. והאתגרים שעומדים בפנינו זה להפוך את הפנימיות האלו למסגרות עם הסגלים הטובים ביותר, עם הסביבה המכבדת והמשייכת והמקרינה שפעה של חן ושל אסתטיקה ושל אקלים ושל תרבות. צ'רצ'יל אמר שאנחנו מתכננים את המבנים ואת הסביבה, אבל הסביבה מעצבת אותנו. ולכן המשימה הגדולה שלנו זה להמשיך במסע של השיפוץ, כפר אחרי כפר, פנימיה אחרי פנימיה. ואנחנו מברכים שקרן הידידות נכנסת איתנו ממשרד הרווחה לשותפות גם בתחום הרווחה. ואנחנו בתוך כמה שנים נצליח ליצור שינוי מרחיק לכת. ואנחנו מאמינים שנצליח ליצור שינוי משמעותי בתקציב ובסל השירותים שכל ילד צריך לקבל. ואנחנו מאמינים שנגייס תורמים מהארץ ומהעולם למשימה החברתית והלאומית הזו. לכפרים יש ימי עבר, יש הווה מאתגר, אבל בשם העתיד והימים הבאים אני רוצה לאחל לכולנו הצלחה משמעותית מאוד במשימה הלאומית והחשובה הזו. היו ברוכים ותודה רבה.